בעזרת השם, נראה כמה נקודות בפרשיות של השבוע, וישב ומקץ. הפרשיות האלה, וישב ומקץ, כתוב במדרש רבה, שזה הפרשיות שעוסקות בעניין המשיח. זה הכל עניין, זה הכל עניין של המשיח, כל הפרשיות האלה. ובפרט כל המאורעות שקרו עם יוסף ודוד, עם יוסף ויהודה. המדרש אומר שאחרי שהאחים מכרו את יוסף, אז כולם היו בצער, כמעט כולם היו בצער. יעקב היה עוסק בסקו ותעניתו, שהוא איבד את יוסף. יוסף היה עסוק בסקו ותעניתו, כי עכשיו הוא נמכר לעבד במצרים. ראובן, הזה שלא הצליח להציל את יוסף, היה גם כן, היה בסקו ותעניתו. יהודה הלך לחפש אישה. כך אומר המדרש. ובכל זה, מה הקדוש ברוך הוא עושה? אומר המדרש, בורא את אורו ונשמתו של המשיח. אז תמיד, זה סימן מתי שרוב העולם בצער וחלק בתאוות, אז צריך לדעת שבשעה הזאת הקדוש ברוך הוא בורא את האור של המשיח בעולם. זה סימן לבריאת אורו של משיח בעולם. זה, כל זה מובא במדרש רבה. אז בעזרת השם נראה כמה נקודות שקשורות לפרשיות האלה, שכל המהלכים זה בעצם לגלות את נשמת משיח בן דוד ונשמת משיח בן יוסף. כי יהודה, עם כל המאורעות שלו, הוא הוליד את המשיח, ואותו דבר לגבי יוסף. מובא בתחילת הפרשה שהאחים קינו ביוסף, כידוע. ומה הייתה הסיבה האמיתית והעמוקה שהם קינו בו? אז כתוב שהם קינו בו בגלל חלומותיו, בגלל שהוא הביא דיבתם רעה. כך זה מובא אם אנחנו לומדים את הפירוש הפשוט. אבל כתוב בתיקוני הזוהר, בתיקון עין, שיוסף היה נשמה כל כך גבוהה, זה היה לו את הנשמה, זה כתוב בתיקון עין, בתיקוני הזוהר, שהיה לו את הנשמה של אדם הראשון לפני החטא. זה מה שמובא, קוראים למדרגה הזאת, בספרים הקדושים קוראים למדרגה של נשמת יוסף הצדיק, הזיאר האלה. זה הנשמה של אדם הראשון לפני החטא. אז אומר הזוהר הקדוש, שהאחים לא ידעו את זה, אבל זו הייתה הסיבה האמיתית שהם קינו בו. ראו כזה אור גדול. אז הזוהר הקדוש מסביר איך זה משתלשל שהגיע המצב שקינו ביוסף. וכתמובה שהמקום מגורים של יעקב אבינו והבנים היה בחברון. הם היו גרים בחברון. אבל את הצון הם היו רואים. הם היו רואים את הצון בשכם. זה מרחק די גדול. זה בערך 70 קילומטר. בין חברון לשכם. והאחים היו בשכם, ויעקב היה בחברון, ואז יעקב אומר ליוסף, שנשאר איתו, אומר, לך נראה את שלום אחיך ואת שלום הצון, ואשיבני דבר. לך תראה מה שלומה, אם הכל בסדר, לך אליהם ותחזור ותגיד לי מה המצב. וישלחהו מעמק חברון ויבוא שכמה. אז הוא הלך, יוסף הלך מחברון עד לשכם. כי זה שני המקומות האלה, זה שני מקומות של קדושת ארץ ישראל מתגלית שמה מאוד. כמובן שגם בירושלים, אבל עדיין ירושלים הייתה נסתרת, עדיין לא גילו את ירושלים. מי שגילה את ירושלים זה היה דוד המלך, אבל בתקופה הזאת עדיין לא גילו את ירושלים. אז שני המקומות המרכזיים של קדושת ארץ ישראל היו חברון, בזכות מערת המכפלה, ושכם, כל הגילויים הראשונים של הקדוש ברוך הוא, לאבות זה היה בשכם, כי זה שני מקומות שקדושת ארץ ישראל מתגלית. אז כתוב, וישלחהו מלך חברון ויבוא שכמה, וימצאו איש ועיניו תועה בשדה. אז יוסף טעה שמה, וישאלהו האיש לאמור מה תבקש. כתוב, חז"ל אומרים, מי זה האיש הזה? האיש זה היה מלאך גבריאל. אז הוא שאל אותו, מה אתה מחפש? אמר לו, את אחי אנוכי מבקש. על מה שעכשיו קראנו, יש הרבה מאוד פירושים. יש ספר, אחד המפרשים החשובים והעמוקים של החומש, המאור והשמש,
אומר שבפסוקים האלה יש סודות מאוד גדולים. סודות מאוד גדולים, והוא מפרש, הוא מגלה לנו קצת מהמעשה שיוסף הלך לחפש את אחיו בשכם. מה זה, ובפרט הוא עומד על, על המילים האלה, וישלחהו מעמק חברון ויבוא שכמה. אומר המאור והשמש, שמבריאת העולם, שזה סוד, מסודות בריאת העולם, יש באזור שכם ניצוצות קדושה ונשמות קדושות שנפלו בסוד, זה נקרא סוד שבירת הכלים וסוד חטא אדם הראשון, ועל ידי התיקון והבירור של הניצוצות קדושה שיש בשכם, תבוא הגאולה לעולם. ברגע שיבררו את כל הניצוצות קדושה שיש בשכם, הגאולה תבוא. מה זה אומר? אנחנו לא כל כך הרבה מבינים. אם נספיק קצת נדבר על זה. שיש שם בירורים מאוד גדולים. יש קדושה מאוד גבוהה, חבויה במקום הזה, אבל על זה, על המקום הזה גם יש קליפה מאוד קשה. זה קליפה של הכעס, של הרציחה. לכן רש"י אומר, שכם זה מקום המיועד לפורענות. זה נקרא שכיחי רוצחים, מצויים רוצחים בשכם. פעם שמעתי מהרב ברלנד שליטה שהוא אמר, שיהודי ייכנס לשכם וייצא משם בשלום, אז זה צריך ניסים גלויים. הוא אמר, אם הוא היה יכול, הוא לא היה מתיר ליהודים להיכנס לשכם. אבל זו קושייה גדולה על הרב, הרי הוא בעצמו שולח הרבה ליוסף הצדיק. אז הוא אמר, כן, הוא הכוונה לכולם, חוץ משובו בנים. אז הוא אמר, אם הרב שולח, אז אפשר ללכת. אבל על כל פנים, יש בשכם, יש ליצוצות קדושה, יש איזה תיקון מאוד גדול, ועיקר גאולת ותיקון העולם תלוי בתפילות ובמצוות ובעבודה הרוחנית שזוכים לעסוק בשכם. וזה אומר המאור בשמש, אומר שזה נרמז במה שכתוב ויבוא שכמה. שכמה זה ראשי תיבות, שברי כלים מעולם התוהו. שזה אומר שיש שם תיקונים ובירורים רוחניים מאוד גבוהים. אז אומר המאור בשמש שיעקב ויוסף והאחים ידעו את זה. יעקב שלח אותו, אמר לו, לך נא ראה את שלום אחיך, ואחר כך יוסף אמר את זה לאיש שפגש אותו, שאמרנו שזה המלאך גבריאל. ויאמר את אחי אנוכי מבקש, אומר המאור בשמש, שיוסף הלך בפשט הדברים, בפירוש הפשוט של הדברים, הוא הלך לראות מה שלום אחיו. בעומק הדבר, אז יוסף הלך לראות מה זה אחיו, מה זה את אחי אנוכי מבקש. אחי זה כל הנשמות וכל הניצוצות הקדושה שנפלו פה בסוד שבירת הכלים, בסוד חטא אדם הראשון, אני הולך, אותם אני מבקש לעשות תיקון. אני הולך לתקן אותם. כי יעקב שלח את יוסף לתקן את כל אזור שכם. אומר המאור בשמש דבר נורא. הוא אומר, אם האחים של יוסף היו מתאחדים איתו ביחד, משתפים איתו פעולה, מקבלים אותו באהבה, היו מקבלים אותו באהבה, אומר המאור בשמש, יוסף ואחיו היו יכולים להביא את הגאולה ותיקון העולם. יוסף ידע את סוד תיקון העולם. אם יעקב גילה לו את זה, ואם האחים היו מתאחדים איתו, אז הם היו מביאים את תיקון העולם. אומר המאור בשמש, אז אם כך, למה הם לא התאחדו איתו? יש בזה כמה סיבות, מה הסיבה שהאחים של יוסף טענו כנגדו. מה היה ההקפדה והכעס של האחים של יוסף כנגדו? יש בזה כמה וכמה פירושים. כשהם ראו אותו, אז הם עשו לו בית דין. היה להם סיבות, הם חשבו שיוסף זה מצד הלא טוב, הם עשו לו בית דין, הם שיתפו איתם שכינה. כתוב שהחז"ל אומרים שהם שיתפו את השכינה והסכימו להרוג אותו. ואחר כך זה שינו את זה למכור אותו להיות עבד במצרים. השכינה הסכימה איתם בזה שיזרקו אותו לבור, ואחר כך הסכימה איתם השכינה שימכרו אותו להיות עבד במצרים. הקדוש ברוך הוא הסכים, השכינה זה הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא הסכים איתם במחירה הזאת. ככה אומר המאור בשמש. והם עשו את זה, מכרו אותו. אם יוסף יכול להביא כזה תיקון לעולם, עם האחים שלו, והמאור בשמש אומר שהם ידעו שהם יכולים להביא את התיקון. הם ידעו שאם הם יתאחדו איתו, הם יכולים להביא את התיקון של העולם. אם כך, למה הם מכרו אותו להיות עבד? אומר ככה המאור בשמש, שהקדוש ברוך הוא לא רצה שהם יביאו תיקון לעולם. הוא לא חפץ בזה, שיוסף ואחיו יביאו תיקון העולם. ומה הסיבה? למה הוא לא רוצה? כי הוא רצה לזכות את כל הדורות, עד ביד משיח צדקנו, שלכל יהודי ויהודי יהיה חלק בגאולה ובתיקון העולם. הוא לא רצה שיגמרו את העבודה, הוא רצה שגם לנו יהיה חלק בתיקון העולם.
עכשיו, כל מי שנוסע ליוסף, אז הוא עוסק בתיקון העולם. הוא מקרב את הגאולה. ביום שני הקרוב, יש נסיעה ליוסף. אז כל מי שרוצה לקחת חלק בתיקון העולם, ישתדל לנסוע ליוסף ביום שני הקרוב. זה בחנוכה. זה גם חנוכה, זה תיקון העולם. אז זה ביחד. גם יוסף, גם חנוכה, זה אותה בחינה. בהמשך קצת נדבר על זה. אז אומר המאור השמש, שהקדוש ברוך הוא סכסך בין יוסף לבין אחיו. הוא גרם לכל המחלוקת הזאת. זה נקרא שהקדוש ברוך הוא הסכים למחירה. אז הקדוש ברוך הוא באמת הסכים למחירה של יוסף למצרים, ולכן בעצם הם מכרו אותו. כי אם הקדוש ברוך הוא היה רק מאותת להם, נותן להם סימן שהוא לא מסכים לזה, הם לא היו עושים את זה. זאת אומרת שבעצם הקדוש ברוך הוא הסכים למחירה. ופה מתעוררת קושיה גדולה מאוד. זה המאור השמש בעצמו מביא את השאלה הזאת. מתעוררת פה שאלה מאוד גדולה. אנחנו יודעים מהרבה מאוד ספרים, זה חז"ל, זה מדרשים, זה גמרות, זה מובא הרבה בספרים, שהאבון שהאחים מכרו את יוסף צריך לתקן את זה כל הדורות. כל הדורות מתקנים את אבון מכירת יוסף. זה היה אבון מאוד גבוה למכור את יוסף הצדיק. זה כתוב שהיה קלקולים מאוד גדולים מזה, והקדוש ברוך הוא 10 הרוגי מלכות, שזה היו 10 תנאים, שהיו קדושי עליון, הם נהרגו, הוציאו אותם להורג, הרומאים הוציאו אותם להורג, כדי לתקן את אבון מכירת יוסף. אם כך, מיד מתעורר את השאלה, איך זה יכול להיות? מצד אחד אנחנו אומרים, שהקדוש ברוך הוא הסכים עם המכירה, הסכים עם המכירה הזאת, ועד רבה, הוא פעל גם שתהיה את המכירה. עכשיו הקדוש ברוך הוא בא בטענה ובתביעה כנגד האחים שכל הדורות, כזה אבון חמור שכל הדורות אנחנו צריכים לתקן את זה, עכשיו הוא בא בטענה, זה לא מובן. אז 10 מגדולי הצדיקים, זה רבי ישמעאל כהן גדול, רבי עקיבא, רבן שמעון בן גמליאל, כולם נהרגו כדי לתקן את מכירת יוסף. ואומר המאור בשמש שהקדוש ברוך הוא הסכים עם המכירה הזאת. אומר המאור בשמש, על זה כתוב נורא עלילה על בני אדם. זה כתוב, אנחנו לא יכולים, מה הכוונה, מה זה נורא עלילה על בני אדם? זה מסודות ההנהגה שאנחנו לא יכולים להבין. זה יש, וזה זה קודם כל, יש פה יסוד מאוד גדול. בדבר הזה יש יסוד מאוד גדול. שצריך לדעת, יש כזה בחינה, שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם, מנהיג אותנו כל אחד ואחד באופן פרטי, שאנחנו, מה שאנחנו לא נעשה, לא נוכל להבין. וכשמגיעים למצב כזה, שאנחנו לא יכולים להבין מה השם רוצה מאיתנו, אז קודם כל צריך לדעת מה העצה. העצה זה להתבטא לקדוש ברוך הוא. לדעת שרבי עקיבא, רבי עקיבא זה המשך נשמת יוסף הצדיק. לכן הגמרא אומרת שלאבא של רבי עקיבא קראו יוסף. אז רבי עקיבא, עקיבא בן יוסף. זה בן יוסף הצדיק. הנשמה של יוסף הצדיק הייתה מעוברת ברבי עקיבא. אז אומר המאור בשמש, שבשעה שאדם רואה שיש הנהגה שהוא לא יכול להבין אותה, אז שצריך לדעת, יש לזה סיבות, זה נקרא נורא עלילה על בני אדם, יש לזה סיבות, ורק מה? הקדוש ברוך הוא לא מגלה לנו את הסיבות, אנחנו לא יכולים להבין מה השם רוצה מאיתנו, אבל גם משמיים לא נותנים לנו להבין, זאת אומרת, זה לא יעזור שום דבר, כשמגיעים למצב כזה, זה לא יעזור לנו שום דבר, אז מה העצה? העצה הזה, כל מאן דעביד רחמנא לטב עביד, הכל לטובה, אני לא מבין כלום, אני אקבל פה סתירה, וזה מבזה אותי, ופה יש לי כזה צמצום, הכל מיני בחינות, העצה שאדם לא יכול להבין מה לעשות במצבים כאלה, זה לקבל את ההנהגה של השם. זה נקודה אחת כדי להבין את ההנהגה שנקראת נורא עלילה על בני אדם. אבל יש עוד הבנה בזה. יש בזה עוד הבנה שהיא הבנה מאוד עמוקה. הרי אמרנו שהקדוש ברוך הוא הסכים על מכירת יוסף. זה כמו שאומר המאור בשמש, וזה מדרש חז"ל מפורש. שהקדוש ברוך הוא, שכינה השתתפה איתם, עשו בית דין ליוסף הצדיק, השכינה השתתפה איתם והסכימה איתם. אז יש, אז זה אומר, המאור בשמש נורא עלילה על בני אדם. אבל יש איזושהי הבנה. אנחנו בכל אופן יכולים להבין פה משהו, זה דבר שעם הרבה השלכות מאוד חשובות. כאשר האחים, הרבה שנים אחרי זה, הלכו למצרים כדי לחפש את יוסף, ואז כבר יוסף היה מלך במצרים, ואז הוא בא אליהם בטענות, הוא אמר מרגלים אתם, אחר כך הוא אמר, הוא אסר את שמעון, הוא אמר להם לכו תביא לי את בנימין, שבנימין נשאר בארץ, הוא ממש כביכול התאכזר אליהם. חז"ל אומרים, למה יוסף התנהג אליהם בצורה כזאת? צריך לדעת, כמו שאנחנו נראה בהמשך, זה לא היה ליוסף שום נקודה של כעס והקפדה על האחים, הפוך, הוא היה כל כולו היה מלא אהבה לאחים, כל מה שהוא התנהג איתם בצורה כזאת,
זה היה אך ורק בשביל דבר אחד, לעזור להם ולעורר אותם לעשות תשובה על זה שהם מכרו אותו. הפוך, הוא לא הקפיד עליהם אפילו כחוט השערה. ואיך רואים את זה? מאיפה אנחנו רואים שבאמת יוסף? מאיפה אנחנו רואים שיוסף לא הקפיד עליהם? שכל פעם שהם בצער, מה יוסף עושה? הוא בוכה. יוסף זה הבן אדם שהכי הרבה בוכה בחומש בראשית. הוא כל הזמן בוכה. רק הוא רואה אותם קצת בצער, כתוב, הוא הולך הצידה ובוכה. שלא יראו אותו שהוא בוכה. מרוב הכאב שהוא מצטער שהם בצער, אבל הוא יודע שהם חייבים להיות בצער. למה? כדי לעשות תשובה ולתקן את האבון הזה שהם מכרו אותו. אז כתוב שכאשר הוא עורר אותם, פתאום הוא אמר, הם הגיעו למצרים, והם לא הכירו אותו. הם ראו, מלך מצרים, מלך מצרי. אז הוא אומר להם, אתם באתם לרגל את הארץ. אחר כך הוא אמר להם, הרוות הארץ באתם. באתם לחפש פה פרוצות, הוא אמר להם. אחר כך הוא אמר להם, הוא יודע ששימון זה מאחים מסוכן מאחים, אסר אותו בבית האסורים. אחר כך הוא אומר להם, לך תביא את בנימין. כל זה גרם לאחים להתעורר בתשובה. הם התחילו להתעורר בתשובה. מה אומרים האחים? האחים אומרים פה יסוד מאוד גדול. שהם התחילו לפקוט, שהם התחילו להצטער ולחזור בתשובה, אז מה הם אמרו לו? ויאמרו איש של אחיו, אבל אשמים אנחנו, על אחינו. על מה אשמים? הרי אמרנו שהמכירה, הקדוש ברוך הוא עשה. על מה אשמים? אבל אשמים אנחנו על אחינו, אשר ראינו צרת נפשו בהתחננו אלינו ולא שמענו. על כן באה אלינו הצרה הזאת. פה האחים השיגו את ההשגה האמיתית. מה היה ההקפדה? על האחיו של יוסף, לא על זה שהם מכרו אותו. זה שהם מכרו אותו, זה באמת היה מת השם. על מה הייתה הקפדה? על זה שלא היה להם רחמים בלב. יש פה יסוד מאוד גדול. הרבה פעמים אנחנו נמצאים במצב שהתנהגות מסוימת, אנחנו באמת, מעשה מסוים שאנחנו עושים, זה באמת מת השם וחייבים לעשות את זה. זה באמת, הקדוש ברוך הוא לא בא אלינו בטענות על מעשה מסוים שאנחנו עושים. בדרך כלל זה גם ככה. על פי רוב, מה שנעשה זה באמת מה שהשם רצה שיהיה, וככה זה נעשה. אבל פה יש יסוד מאוד גדול, על מה הקדוש ברוך הוא שופט אותנו, ועל מה הוא מתבונן, איך הרגשנו בשעה שעשינו את המעשה הזה. עכשיו מישהו צייר אותנו, ונניח אנחנו מוכיחים אותו, מבזים אותו, אולי אנחנו רבים עם מישהו, לפעמים יש גם קרבות יריות, אולי גם זה מת השם, אולי השם רוצה שלפעמים יזרקו אבנים אחד על השני, לראות אחד על השני. אומר, התורה מגלה לנו פה יסוד מאוד גדול. לא על המעשה עצמו דנים את האדם ובודקים אותו ובוחנים אותו, אלא האם הוא הרגיש בלב רחמים על זה שהוא רב איתו. זאת אומרת, שלפעמים אנחנו באמת צריכים להוכיח ולריב עם מישהו, אבל מה אנחנו צריכים להרגיש כלפיו בלב? שום כעס ושום הקפדה. אם אנחנו כועסים ומקפידים על מישהו, זה מה שעל זה שופטים אותנו, לא על המעשה עצמו. וזה יסוד מאוד גדול, שבעבודה של המידות, עד כמה, תמיד, רבנו אומר את זה בתורה וב, בליקוטי מוהר"ן, בתורה של ישמע בזיונו אדום ואשתו, אז רבנו אומר שאפילו שמבזים בן אדם, ואפילו שחולקים עליו, ואפילו שרבים איתו, אז האדם צריך לעשות עבודה גדולה מאוד לרחם על אותו אחד, אדרבה, זה שהוא עכשיו מבזה אותי, מסכן שהוא נמצא במקום הזה, שהוא רב איתי, אני ארחם עליו בגלל שהוא נמצא במקום כזה שהוא רב איתי, ואז מהמקום הזה בעצם אם צריך לעשות איזשהו השתדלות, אז זה מותר לעשות השתדלות, אבל זה לא אומר שאסור לעשות השתדלות, לפעמים צריך להוכיח, אז זה להוכיח, אבל גם כשאנחנו מוכיחים, לנו אסור להרגיש כעס או שנאה כלפי אף יהודי בעולם. דנים אותנו אם אנחנו כועסים או אם אנחנו שונאים או מקפידים על איזשהו יהודי בעולם. זה מה שהאחים השיגו כשהם הגיעו למצרים. כשהם הגיעו למצרים, אז הם אומרים, כי על צרת נפשו בהתחננו אלינו ולא שמנו לב. לא רחמנו עליו שהוא התחנן אלינו. יכול להיות שאם האחים היו מוכרים את יוסף, אבל הם היו אחרי זה יושבים על הרצפה, ובוכים שהם צריכים למכור את אח שלהם, אם היה להם את זה, לא היה שום טענה כנגד האחים. על מה הייתה הטענה? על זה שהם לא הרגישו את הצער של יוסף, לא השתתפו בצער שלו. אין לכן אמי, יכול להיות שבאמת עכשיו צריך למכור אותו. כי זה חזל מפורש, שהכל היה מאת השם והכל היה לטובה, ומפה בעצם נולד עם ישראל ומתן תורה, וזה מעצה עמוקה של אותו צדיק, זה הכל היה משמיים, כל המחירה. כל הירידה של יוסף למצרים, זה הכל היה תוכנית על, תוכנית של הקדוש ברוך הוא. אבל התורה מגלה לנו דבר מאוד עמוק. בשעה שמכרו את יוסף, מה עשו אחים?
ישבו ואכלו לחם. אתם יושבים ואוכלים לחם שאח שלכם נמכר להיות עבד? אתם צריכים לקרוא את הבגדים ולהיות בצער שעכשיו אתם הייתם צריכים על ידיכם מתגלגל צער ליוסף. אז היסוד, זה יסוד מאוד גדול, שעבודה הלכה למעשה, שבפנימיות שלנו אנחנו צריכים מאוד לעבוד על הנקודה הזאת, לא להקפיד על אף יהודי. תמיד ללכת עם הנקודה הזה, תורה רשפי בית, אפילו מישהו רשע גמור, צריך למצוא בנקודות טובות, צריך לרחם עליו, שרבנו אומר, ללמד זכות אפילו על מישהו רשע גמור, אז לא, רבנו לא מתכוון שאם אדם עושה מעשים לא טובים, אז נגיד זה לא נורא. לא, אם הוא עושה מעשים לא טובים, אז זה לא בסדר. אז צריך לעשות מחאה, צריך להוכיח לפעמים, תלוי לפי העניין. אבל על האדם עצמו שום הקפדה. אין לנו שום רשות להקפיד על האדם עצמו. וזה, כל ההשתלשלות שצריך לתקן את כל הדורות, זה לא על עצם המחירה, זה על עצם האכזריות, על עצם הכעס וההקפדה שהיה להם על יוסף, שהם ראו בצרת נפשו, עכשיו מכרו אותו להיות עבד, והם יושבים ואוכלים לחם. אחר כך כתוב שהם לא אכלו לחם עד שהם לא פגשו את יוסף. 22 שנה הם לא אכלו לחם, האחים. אחר כך, כשהתעוררו קצת בתשובה. אבל זה כמה שאנחנו בעצם צריכים ללכת עם הדרך הזאת של עין טובה וללמד זכות על כל אחד. ורבנו אומר בתורה וב, ובפרט העבודה הזאת, בפרט על מי שמצייר אותנו. בשעה שבן אדם מצייר אותנו, שמה אדם צריך להיכנס בעיקר לעבודה הזאת, של לראות את הנקודה הטובה. כי זה למעשה חז"ל אומרים, שבשעה שאדם לא מצייר אותנו, שמענו על איזה יהודי שגר בחיפה, שהוא מתנהג לו בסדר, אז אנחנו עושים תורה רשפי בית עליו. בסדר, ברוך השם, זה גם חשוב. אבל זה באופן יחסי, זה קל, זה לא קשור אלינו. אין לנו נגיעה פה. אין לנו צער מזה שהוא מתנהג בחיפה, הוא מתנהג לא בסדר. אין לנו שום קשר אליו. אבל ברגע שאנחנו נכנסים לעבודה הזאת, זה עבודה גדולה מאוד, זה תיקון המידות מאוד גדול, דווקא האדם שמצייר אותנו, אז אנחנו שמה, במקום הזה, אנחנו מלמדים עליו זכות. ועד הבא, הצדיקים הגדולים, שזה נקרא תיקון עוון מכירת יוסף. התיקון של מכירת יוסף זה שהם היו צריכים לפקוט על זה שהם מוכרים אותו. זה שהם מוכרים אותו, זהו, זה מעט השם. נורא עלילה על בני אדם. אבל בשעה שמכרתם אותו, הייתם צריכים לקרוא את הבגדים ולשבת על הארץ. להתאבל על זה שהייתם צריכים לעשות כזה דבר. אז זה העבודה של הרחמים. זה נקרא להמתיק את הגבורות בשורש גבוה מאוד. כי אמרנו קודם שבשכם יש ליצוצות, יש נשמות, שברי הכלים מעולם התוהו. ורש"י אומר שכיחי רוצחים, שכם זה כל האזור של הגבורות. מה, ומה הכוונה? שם כל ההקפדות, שם כל הכעס, כל הכעס של ארץ ישראל יוצא משכם. זה נקרא שכיחי רוצחים. הביטול שלו זה הרחמים. שאנחנו הופכים כעס והקפדה על הזולת לרחמים וללימוד זכות. אז זה נקודה אחת כדי לגלות את אמרנו שכל כל מה שמובא בפרשיות וישב ומקץ זה לגלות את נשמת המשיח. אז הנקודה הראשונה זה כדי לגלות את המשיח קודם כל זה להמתיק את כל הכעסים, את כל ההקפדות. ומי שיש לו הוא מרגיש ועכשיו בתקופה הזאת, כי עכשיו זה גאולה, לפני הגאולה צריך הרבה עבודה של גאולה. העבודה של גאולה זה להמתיק את הכעסים. אז לכן עכשיו כל אחד הולך וכועס על זה ומקפיד על זה, זה ההנהגה של העולם. היום יש לכל אחד כמה חרבות ביד, והוא רב עם זה ומקפיד על זה וכועס על זה, כי הם מעוררים עכשיו את הגבורות. אז העבודה שלנו זה להמתיק את זה, לבטל את זה. זה הפוך, זה לראות בכל אחד את הנקודה הטובה, זה ממש צריך להתפלל על זה, שנזכה לא להקפיד על אף אחד. אדם צריך בהתבודדות, בתפילה, לבקש מהקדוש ברוך הוא, תעזור לי שיהיה לי לב רחמן. זה הלב של יוסף. הלב של יוסף זה הלב הכי רחמן בעולם. לכן בחומש בראשית הוא כל הזמן בוכה. כל פעם שהוא רואה את האחים שלו הוא בוכה. ויוסף זה ממש, כולו כזה לב שהוא הוא רק רואה אותם. רגע אחד הם מצטערים, הוא הולך הצידה ובוכה. הוא כל הזמן בוכה יוסף. מאיפה הבחיות של יוסף? הבחיות של יוסף זה, והסירות עם לכם את לב האבן, נתתי לכם לב בשר. הלב אבן, ההתחלה של תיקון הלב אבן, זה לתקן את ההקפדות, לא להקפיד. אז בזה אנחנו מסירים את האבן מהלב ומתחילים לקבל לב בשר. באמת, אם היינו זוכים
שיהיה לנו לב בשר, היינו כל יום עושים שעה התבודדות, שעה בחייה לעם ישראל. שעה התבודדות, שעה בחייה. אז מה שאנחנו לא בוכים על מה, על מה שקורה, זה בגלל שעדיין יש לנו לב אבן. אז זה הנקודה הראשונה. הנקודה הנוספת זה העבודה של יוסף. העבודה של יוסף זה עבודה נוראית. אמרנו קודם שיוסף, כל הירידה של יוסף למצרים, זה הלך לתקן את כל עם ישראל. כל מה שעם ישראל עבר בשלום את גלות מצרים, זה הכל, המדרש אומר, זה הכל בזכות יוסף. קודם כל, אף אחד מעם ישראל, אף גבר אחד מעם ישראל, במשך 210 שנים שהיו במצרים, וזה היה מקום, זה ערוות הארץ. אתם יודעים מה זה מצרים, מה זה ערוות הארץ? זה רק היו יוצאים לרחוב, אז צריך לדעת שכל האתרים הכי מקולקלים שיש בעולם, זה נקרא איזה ניצוץ שהגיע לדור שלנו ממצרים. זה ממצרים, יוסף אמר להם, לראות ערוות הארץ באתם. זה היה המקום הכי פרוץ בעולם. כל הרחובות היו מלאים פוסטרים, לא צנועים, תמונות. אי אפשר היה שם לשמור את העיניים במצרים, מרוב האטומה שהייתה במצרים. ו-210 שנים שעם ישראל היה במצרים, אפילו גבר אחד לא פגם. אפילו גבר אחד לא קלקל עם מצרית. זה בכלל לא טבעי. אומר מדרש רבה, הכל מהכוח של העבודה של יוסף הצדיק. יוסף הצדיק המשיך כוח לכל הנשמות של הגברים לא להיכשל 210 שנים בגלות. שזה הפך הטבע. והנשים, שהיה רק מקרה אחד של אונס, שגם כן לא היה ברצון, שלומית בדברים משבט דן. אז האנשים קיבלו את הכוח משרה. ככה אומר מדרש רבה. אז זה העבודה הזאת של תיקון הברית, שזה היה העבודה של קדושה נוראית, של יוסף במצרים, שהוא מסר את הנפש ברמות ובבחינות, שאין לנו שום השגה. אנחנו לא יכולים להבין, השנה הראשונה שיוסף היה במצרים, אז אנחנו אף פעם לא נוכל להבין את זה, מה עבר עליו בשנה הזאת. כל יום היו דוקרים אותו בחרבות על הנקודה הזאת. כי האשת פוטיפר הייתה קליפה נוראית, השתמשה, ידעה כישופים וכל הריחות שבעולם וכל המראות שבעולם, והכריחה אותו לראות. זאת אומרת, הוא רצה לשמור את העיניים. היא הכריחה אותו, שמה לו פה מקלות שהוא לא יוכל להוריד את הראש, הוא סגר את העיניים, שמה לו בא איזה קליפסים פה על העיניים, שהוא לא יכול לסגור את העיניים, היא הכריחה אותו לראות. ויוסף היה צריך את כל השנה הזאת, כל יום, לראות את הדברים הכי קשים בעולם, שזה לא רק זה, זה היה עם כל מיני אמצעים ופיתויים וכל המיני ריחות והכישופים, שנה שלמה, בחור בן 17, אז זה ממש לדקור אותו בחרבות, את הנפש שלו בחרבות, והתורה מעידה לנו, ואפילו כחוט השערה לא היה לו נפילה בה, שזה זה הפך הטבע, הדבר הזה. אז איזה מסירות נפש הייתה ליוסף? עכשיו, חז"ל אומרים דבר נורא, בשנה הזאת יוסף תיקן את הברית בשלמות. אחרי שהוא תיקן את הברית בשלמות, עכשיו רק הוא מתחיל את העבודה של מידות ואמונה. להתחיל את העבודה של מידות ואמונה, זה רק אחרי תיקון הברית. עבודה לתקן את הברית בשלמות, לקח לו שנה אחת. לתקן את האמונה ואת המידות, לקח לו 12 שנים. מפה לומדים שלתקן את המידות זה פי 12 מתיקון הברית. אז מה היה במשך... אז יוסף, אז בואי, אם נתבונן, עכשיו זורקים אותו לבית האסורים. זורקים את יוסף לבית האסורים. אז בואו נתבונן, איך הוא הגיע לשם? בהתחלה כתוב שהוא כולו מלא אהבה לאחים. והוא נער את בני בילה ובני זלפה, הוא כולו מלא אהבה. מה האחים נותנים לו על האהבה הזאת? מוכרים אותו להיות עבד במצרים. הגיע למצרים, וצריך לדעת שהיה לו צער נוראי שהוא ירד למצרים. כתוב במדרש שהוא בכה בכיות נוראיות, והיכו אותו מכות רצח. כתוב שמכרו אותו לישמעאלים, אז משכם לרדת למצרים, אז הם הלכו את הדרך, הם רצו להגיע לדרום. אז כתוב שהם עברו דרך ירושלים ודרך בית לחם. ורחל כבר הייתה קבורה בבית לחם. כשהגיעו לבית לחם, יוסף ברח לישמעאלים, לקבר של רחל. הוא אמר לה, אמא תצילי אותי, תתפללי עליי שאני אנצל, הם יהרגו אותי. ובאותו רגע הפסיקו להרביץ לו. משכם עד בית לחם הוא קיבל מכות נוראיות, יוסף. אז זה מה שהוא מקבל על האהבה. אז הוא הגיע, איך שהוא הגיע למצרים, היה לו סייעתא דשמיא, הצליח בבית של פוטיפר. אחרי שנה של מסירות נפש, שהוא מוסר את הנפש לאדון שלו, מה האדון שלו נותן לו? מה הוא מקבל מהאדון שלו? זורק אותו לבית האסורים. אז צריך לדעת, עכשיו הוא הולך להיות 12 שנה, לא עם המצרים, עם העבריינים של מצרים.
יוסף 20 שנה, יותר מ-20 שנה, יוסף לא ראה יהודי. ואיזה התחזקות זה, שלא היה לו חבר אחד לדבר איתו איזה דיבור של אמונה, איזה דיבור של התחזקות. 20 שנה הוא לבד לגמרי, הוא רק עם גויים, ולא סתם עם גויים, עם העבריינים, 12 שנה עם העבריינים של מצרים. עכשיו שאדם, כשמתנהגים ככה כלפי האדם, ואם נחשוב, הוא בן 18, זורקים אותו לבית האסורים. איך הוא הגיע לפה? בהתחלה האחים בוגדים בו. לעכשיו, אחר כך, האדון שלו, שהוא כל כך מסר את הנפש בשבילו, בגד בו. בדרך כלל, שבחור בן 18 מגיע למצב כזה, לא רק בן 18, גם בן 50, מגיע למצב כזה, איך הוא מסתכל עכשיו על העולם? מה זה העולם? זה נקרא בני מררי. העולם, כולם שקרנים, כולם רמאים, אין בן אדם בכלל בעולם. לאדם מקבל מרירות עצומה ונוראית. אין במי לפתוח. אין חבר אמיתי, אין בן אדם אמיתי, אין שום דבר אמיתי בעולם. אדם שככה מתנהגים עליו מצד הטבע, אז ככה בן אדם מרגיש. הוא כבר איבד את האמון בכולם. הוא לא רוצה להכיר כבר אף אחד. אדם נכנס, זה נכנס למרירות, עצבות ומרירות. יש כאלה, ככה אני לפעמים נוסע במוניות, יש כאלה נהגי מוניות, לאו דווקא, אבל במקרה יצא לי באחרונה כמה פעמים. אז הוא מתחיל לדבר איתי, הנהג מונית. אז הוא אומר לי, תדע לך, כל הנהגי מוניות הם לא ישרים, כולם שקרנים. אחר כך הוא עובר לזה, אחר כך הוא עובר לצבא, הצבא כבר לא שווים כלום. אחר כך הוא הגיע לראש הממשלה, איזה שקרן, רמאי. אחר כך הוא הגיע לאובמה. בסוף יצא שכל כדור הארץ שקרנים, רמאים וכולם לא שווים, אין בן אדם בכדור הארץ. אז הנהג מונית השני כבר הגיע כמה דורות אחורנית שלו היה בן אדם. אז זה נקרא בני מררי, כל הזמן מסתובב עם מרירות, זה לא בסדר, זה לא בסדר. יש לו כעסים והקפדות על כולם, והעולם כבר לא שווה. למעשה, מי יותר מיוסף היה צריך להיות במצב הזה? יוסף היה צריך להיות מהנהג מונית שלקח אותי, כולם לא בסדר, אין בן אדם בעולם. יוסף, מה העבודה שלו? זה נקרא העבודה של האמונה של יוסף. שבעצם, בכלל אף אחד לא עשה לו שום דבר. אין אחים בעולם, אין פוטיפר בעולם, אין אשת פוטיפר בעולם. מה זאת אומרת? אבל אתה פה. עכשיו אתה חי פה עם העבריינים של מצרים, עם העולם התחתון של מצרים אתה חי. ומה זה אין אף אחד? הוא אומר, אין עוד מלבדו. אין שום מציאות. 12 שנה, העבודה של יוסף זה לראות שבאמת אין שום טבע בעולם. אין עוד מלבדו. אני לא יודע למה. יוסף אומר, אני לא יודע למה. אני לא מבין למה הקדוש ברוך הוא הביא אותי לפה. אבל אם הוא הביא אותי לפה, אז זה מה שהוא רוצה והכל לטובה. זה העבודה, שזה מה שכתוב במדרש, זה עבודה פי אלף אלפים מתיקון הברית. לחיות את הנקודה הזאת, שדווקא פוגעים באדם, ולאדם יש נפילות וירידות, והוא מתרסק אין סוף פעמים. ולדעת שאין שום מציאות בעולם. שברגע שפוגעים באדם, אדם צריך לדעת, זה לא ההורים שלי, זה לא האחים שלי, זה לא האישה שלי, זה לא הילדים שלי, אין שום מציאות. במקום הזה האדם צריך לבטל את המציאות לגמרי. זה נקרא להעלות את כל העולם, את כל כדור הארץ, את כל הבריאה, זה נקרא להעלות אותה לאינסוף. אין עוד מלבדו. 12 שנה יוסף עובד לברר את הנקודה הזאת. אז כתוב, אבל יש מצבים, אנחנו מכירים את זה, כמה שאנחנו רוצים, יש מצבים שהאדם כבר לא יכול. זהו, לפעמים הוא מתפוצץ מרוב מה שעובר עליו. אז איך יוסף עבר את המצבים הקשים האלה? מה הייתה העצה? שיוסף עבר את כל המצבים הקשים האלה, כתוב במדרש רבה שיוסף, כל אשר יוסף עושה השם מצליח, למה השם מצליח? מה הסיבה שכל מה שהוא עושה השם מצליח בידו? אומר המדרש, כי יוסף היה איש כפוז. מה זה איש כפוז? כל יום היה רוקד. בבית האסורים, 12 שנה, היה לו שעה התבודדות, אנחנו יודעים את זה, כי הוא היה ברסלבר. יוסף. אז מכיוון הוא היה קשור מאוד עם רבנו, זה רואים את זה בליקוטי מוהר"ן, רבנו מזכיר אותו הרבה פעמים, היה לה הרבה קשר בין רבנו ליוסף, הוא בוודאי הברסלב, וכל יום שעה התבודדות. אבל המדרש אומר חידוש, כל יום שעה ריקודים. יוסף היה כל יום רוקד. אבל בשביל מה היה רוקד? זה מדרש רבה. למה? ומה זה כפוז? המפרשים של המדרש אומרים שמצאו ריקודים, המילה כפוז, שדובים, דובים כפוזים, יש כאלה ריקודים של דובים. אני לא ראיתי זה אף פעם, אבל לפי המפרשים של המדרש, כנראה שיש דובים שאוהבים לרקוד. אז יוסף היה לומד מהדובים האלה את הריקודים, כל יום היה רוקד בבית האסורים, ככה מובא במדרש רבה. מה זה הסוד של הריקודים? הסוד של הריקודים, שאדם רוקד, הוא לא צריך, זה לא שכל עכשיו, זה לא איזשהו דבר שהוא מתעמק בו, אלא זה עצה לצאת מעצבויות ודיכאונות. זה אחד התרופות, כי היום
היום אנחנו יודעים את זה, שיש הרבה מחלה, הרבה בעיה של דיכאונות ועצבויות, וברוך השם, חסדי השם שיש הרבה תרופות נגד זה. יש לילדים רטלין ולמבוגרים קלוניקס, יש הרבה תרופות, זה כל הזמן משתפר. מי שרוצה לקחת תרופות הרגעה זה בסדר, אפשר לקחת תרופות הרגעה. אבל מי שרוצה להימנע מזה, אז צריך ללכת עם העצות של הצדיק. כי יש פסיכיאטרים ויש ראש הפסיכיאטרים. הבנו זה ידוע שהוא קיבל, השנה הוא יקבל תואר דוקטור לפסיכיאטריה קלינית, טיפול במקרים נפשיים. מקרים נפשיים קשים, אז האוניברסיטת תל אביב רוצה לתת לו את התואר הפסיכיאטר הראשי של המקרים הקשים. אז אחד העצות זה, זה המדרש אומר, שיוסף כדי להוציא את עצמו, וצריך לדעת, זה שיוסף היה מגיל 18 עד גיל 30, בבית האסורים, אז זה לא לחשוב שעכשיו הוא 12 שנה, הוא נמצא במוחים דגדלות, זה הזוהר הקדוש אומר, שהיה לו צער עצום, הוא היה צריך להתמודד עם עצבויות ועם צער מאוד מאוד קשים בבית האסורים. אז אחד העצות שיוסף זה היה עושה ריקודים. היה עושה ריקודים, היה עושה סלטות, וכל סלטה הוא היה אומר אין עוד מלבדו. זה נקרא לעלות לעולם העיגולים. עוד סלטה, אין עוד מלבדו. אז על ידי זה הוא יכל לצאת מהעננים שהיצר הרע מביא על האדם. כי היצר הרע כל מה מביא עננים של עצבויות. זה הנקודה הראשונה, זה העבודה של יוסף, ה-12 שנה בבית האסורים. אבל כתוב שאחרי 10 שנים, הרי היה 10 שנים בבית האסורים, הגיעו לשם שר המשקים ושר האופים של פרעה, ואז הם חלמו את החלומות שלהם, ויוסף פתר להם את החלומות. והוא אמר לשר המשקים, עוד שלושה ימים תהיה אצל פרעה, תזכיר אותי לפני פרעה. 10 שנים, אין לו עורך דין. אין לו שום, אף אחד לא מוכן בכלל להתייחס אליו. הוא יושב שם בבית האסורים. רק השם יכול להציל אותו. השם מתיר אסורים. אז כתוב, המדרש אומר שיוסף קיבל עוד שנתיים להיות בבית האסורים. למה? כי הוא עשה את ההשתדלות לצאת מבית הסוהר. כשהוא אמר לשר המשקים, הוא קיבל עוד שנתיים. באמת הוא היה צריך להיות 10 שנים. בגלל שהוא עשה את ההשתדלות, הוא קיבל עוד שנתיים. אז זה קצת צריך להבין את הנקודה הזאת שיוסף קיבל עוד שנתיים. מה היה שם? כתוב במפרשים, הכלי יקר אומר שאם אין זכות על יוסף על זה שהוא עשה את ההשתדלות הזאת, היה ראוי שישב כל החיים שלו בבית הסוהר. אבל יש עליו לימוד זכות. מה לימוד זכות על יוסף? אומרים חז"ל כך, שיוסף זה היה לקראת סוף העשר שנים. יוסף ראה ברוח הקודש שבסוף העשר שנים הוא צריך להשתחרר מבית האסורים. גילו לו את זה. שבוע לפני זה גילו לו. עכשיו הגיע הזמן, אתה צריך להשתחרר מבית האסורים. טוב, יוסף שמח. עכשיו פתאום הוא רואה שמשמיים מזמנים לו את שר המשקים, שמספר לו את החלום שלו, ויוסף פותר לו פתרון אמיתי, אומר לו עוד שלושה ימים, זה ביום השחרור. ביום השחרור של יוסף. עוד שלושה ימים, שר המשקים יהיה אצל פרעה. יוסף סבר, זה כל המפרשים אומרים את זה, יוסף לא שמח על שר המשקים, אלא יוסף הבין, זו הייתה הסברה של יוסף, ככה הוא הבין. אני צריך להגיד לשר המשקים, שיזכיר אותי אצל פרעה, כי אני חייב לעשות גדר של השתדלות. זה יוסף לא בא מתוך חשש, או מתוך איזשהו, שהוא שמח על שר המשקים. יוסף הבין, הוא רואה ככה, אני צריך להשתחרר ביום הזה. ביום הזה, משמיים מביאים לי שר המשקים, שיהיה אצל פרעה, ואני פותר לו את החלום, פתרון אמיתי. אני יודע שביום השחרור שלי, הוא צריך להיות אצל פרעה. אז יוסף הבין שמשמיים שלחו לו את שר המשקים, כדי לעשות איזשהו גדר של השתדלות בשחרור שלו. זה הסיבה שיוסף אמר לשר המשקים, תזכיר אותי. אומר המדרש, על זה שהוא אמר, תזכיר אותי, קיבל עוד שנתיים. אז אם כך, מה רוצים יוסף? אז בעצם מה רוצים יוסף? אז כאילו שוב פעם נורא עלילה על בני אדם, כי בכל הקדוש ברוך הוא הביא אותו למצב הזה, ובעצם עכשיו גרם לו להיות עוד שנתיים בבית האסורים. אבל יש פה לימוד מאוד עמוק. קודם כל צריך לדעת, להבין את זה, זה מדרגת יוסף, זה לא המדרגה של כל אחד מאיתנו, שלנו. זה מדרגה של יוסף הצדיק.
יוסף נקרא משבעת הרועים. הרועים, שבעת הרועים, זה אברהם, יצחק, יעקב, זה משה ואהרון, יוסף ודוד. מה זה נקרא שבעת הרועים? מה זה המדרגה שלהם? שהם מרכבה לשכינה. כל השבעת הרועים, הם נקראים נכללים בעולם האצילות. זה שבע ספירות של עולם האצילות. מה הכוונה להיות נכלל בעולם האצילות? אנחנו רק יכולים קצת לדבר על זה. מה הכוונה? הכוונה היא, עולם האצילות כתוב שאין עוד מלבדו. אי הוא וחיו וגרמו אחד הוא. הכל זה השם. אז הכל אלוקות. כדי שהצדיקים יזכו להגיע, להיות מרכבה וקשורים במדרגת עולם האצילות, הם חייבים לראות, לחיות באמיתות הלב ובעומק הלב שאין עוד מלבדו. שאין כל צדיק שהשורש שלו בבחינת אצילות, ולכל אחד יש חלק באצילות, יש לפעמים 5%, 20%, 50%, אז כל אחד לפי השורש שיש לו באצילות, אסור לו לעשות השתדלות. זה הפוך, לפי הבחינה של הקשר של האדם עם עולם האצילות, השתדלות זה פגם, זה חסרון. למה? כשאתה עושה השתדלות, באותו מקום שאתה עושה השתדלות, אתה אומר בעצם, הקדוש ברוך הוא פה לא עושה, ואני צריך לעשות פה. הבירור של הצדיקים האלה, של כל השבעת הרועים היה, כל ימי חייהם, זה היה לברר את הבחינה הזאת שהקדוש ברוך הוא עושה את הכל מאלף ועד תף. השנתיים האלה שיוסף קיבל בבית האסורים זה לא היה עונש. זה היה תיקון להביא אותו למדרגת האצילות. שמה היא מדרגת האצילות? זה לדעת שאפילו להרים את היד, זה הקדוש ברוך הוא מרים לך את היד. אין שום תנועה, אין שום מעשה שאתה עושה שבעצם זה לא כוח השם. לכן אצל יוסף הצדיק לא שייך שום השתדלות. כל הטעות שלו הייתה, של יוסף הצדיק, זה היה לברר את הדבר הזה. הוא היה צריך עוד שנתיים להישאר בבית האסורים, כדי לברר שאין עוד מלבדו. הקדוש ברוך הוא אומר ליוסף, כשאני אחליט להוציא אותך, באותו יום שאתה תצא, באותו יום כבר אתה תהיה מלך על כל מצרים. אתה תשלוט על כל המצרים עם כל הבחינות שלהם. אז זה נקרא מדרגת האצילות. בוודאי שאנחנו לא כלולים במדרגה רוחנית כל כך גבוהה, נזכה לזה, אבל עדיין עוד לא זכינו. לכן כן שייך אצלנו גדר של השתדלות, אבל על כל פנים, כל אחד צריך לראות ולהתפלל על זה. כמה לעשות השתדלות וכמה לא. כי אם אדם עושה יותר מדי השתדלות, אז הוא יכול לקבל עוד שנתיים בבית האסורים. יכול להיות שישאיר אותו עוד שנתיים באיפה שהוא נמצא. רק על זה שהוא עשה עוד השתדלות. אז כמובן, אז אנחנו צריכים לדעת שלא טובים מאיתנו מה שטבעו מיוסף. אנחנו לא יוסף הצדיק, אנחנו רוצים להיות יוסף הצדיק. אבל עדיין אנחנו לא יוסף הצדיק. אז על כל פנים, זה צריך לדעת, לפעמים האדם נכנס לאיזשהו מהלך של עשייה של כל מיני בחינות של עשייה. אז צריך תמיד להתפלל על זה ולהתבודד ולהתקשר עם הצדיק, להתקשר עם יוסף, להתקשר עם רבנו, שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו את הדעת הנכונה כמה לעשות השתדלות וכמה לא לעשות השתדלות. כי מהמעשה הזה, התורה מלמדת אותנו דבר מאוד גדול. שבמקום שאדם לא צריך לעשות השתדלות, והוא יעשה השתדלות, אז זה קלקול מאוד גדול. אז אחרי זה בירור מאוד גדול, כמה צריך השתדלות לעשות, אז, אבל בדרך שאדם רוצה ללכת, מוליכים אותו. תמיד, שאדם יש לו שאלה, יש לו ספק, כמה הוא צריך לעשות השתדלות, הוא צריך להתפלל על זה. כשאדם מתפלל על זה, אז משמיים יעזרו לו לברר פה את נקודת האמת. כי צריך פה סייעתא דשמיא. אבל אחרי השנתיים האלה, כאן יוסף, אז יוסף זה היה בראש השנה, אחרי 12 שנה שהוא היה בבית האסורים יוסף, ואז כתוב ויריצו מן הבור, ויריצו, ריצו אותו, הביאו אותו ויגלח את שערותיו, ויחלף את סמלותיו, מלבישים אותו בגדים אחרים, הוא הולך לפרו, תוך שיחה של שעה, פרו אומר לו, אתה עכשיו המלך של כל מצרים. אמר לו, רק הכיסא יגדל ממך, רשמית, אז יגידו, אני מלך ואתה משנה למלך. אבל פרעה אמר לו, אבל באמת אני מתבטל אליך גם כן, אני יודע שאני צריך להתבטל אליך. מאיפה פרעה ברגע אחד מתבטל ליוסף? עכשיו 12 הביאו לך איזה עבד מבית האסורים, מה אתה מתבטל אליו? אגב, זו שאלה של הזוהר הקדוש. הזוהר הקדוש שואל, איך פרעה מתבטל אל יוסף כל כך מהר? אבל זה רואים את המדרגה, איפה יוסף נמצא, רואים את זה במילים הראשונות שיוסף מוציא מפיו בשעה ש... פרעה מדבר איתו. פרעה אומר לו, שמעתי עליך, איש חכם ונבון, יודע לפתור חלומות, וכן הלאה, הוא מתחיל לשבח אותו. ויש לפרעה גם סיבה גדולה למה הוא משבח אותו. שלא לחשוב שזה מיטוב ליבו הוא משבח אותו.
אז מה, מה, מה הוא אומר לו? מה הוא אומר לו? הוא אומר לו כך. יוסף אומר לו, בלעדיי האלוקים יענה את שלום פרו. מה הכוונה בלעדיי האלוקים יענה את שלום פרו? רשי אומר, אין החוכמה משלי. אם הקדוש ברוך הוא ייתן בליבי דיבורים ודעת, אני אפתור לך את החלומות. ואם לא, אז אני תראה לך, אני אבקיר אותו דבר. כתוב במדרש שיוסף אמר לו, גם אם הקדוש ברוך הוא רוצה, הוא יכול לשלוח לך כל בן אדם אחר בעולם. הוא לא צריך דווקא אותי. זה הדבר הראשון, לראות את המדרגה של יוסף. ישר מה הוא מדבר? עכשיו אתה אסיר 12 שנה. אומרים לך איזה שבח, תגידו, אולי פה היה ישוע. הוא בכלל לא מסתכל עכשיו על פרו, הוא לא רואה את פרו. ישר הוא כבר בבחינה שהוא רואה את הקדוש ברוך הוא עין בעין, כל רגע ורגע. אבל יש פה חידוש נוסף. זה לא רק שיוסף כל כך אוחז במדרגת אמונה כל כך גבוהה, אלא למי הוא אומר את זה? בלעדיי, הוא מדבר איתו דיבורים של אמונה ושל ביטול. למי הוא אומר את זה יוסף? לפרו. מי זה פרו? שורש הקליפות בעולם. לאדם הכי טמא בעולם הוא מדבר איתו דיבורים של אמונה. יוסף כבר אוחז במדרגת אמונה כל כך גבוהה, שאפילו לפרו יכול להעיר אור של אמונה. אז הוא מדבר אפילו עם פרו. הוא פוגש את... עכשיו זה כמו שלפני כמה... לפני שנתיים בערך, נסע איזה משלחת של נטורי קרתא לנשיא איראן. אז נניח שהיה מדבר איתם שם. הם לא ידעו את זה, חבל, הם לא לומדו את הפרשה. אבל אם הם היו לומדים את הפרשה, הם היו צריכים לדעת, אם כבר הגעתם לנשיא איראן, הייתם צריכים לדבר איתו, בלעדיי האלוקים יענה את שלום פרו. דבר איתו דיבורים של אמונה, אולי אפשר לחזק אותו. מי יודע, מה, אין שום ייאוש בעולם כלל, יכול להיות שהוא גם רוצה לחזור בתשובה, אנחנו יודעים. אחמדינג'אד, מה, אנחנו יודעים. אי אפשר לדעת, צריך לדבר איתו. אם יוסף היה נוסע לאיראן, ישר היה מדבר עם הנשיא האיראני דיבורים של אמונה. זה לפני הרבה שנים, הקגב עצרו את הרב באחד הנסיעות לאומן. אז הם שאלו אותו, מה אתה עושה פה? אז הוא ממש, יום שלם, זה סיפור אמיתי. יום שלם, הוא ישב עם כמה חוקרים מהקגב, והוא יודע רוסית, ויום שלם הוא הסביר להם. הוא הסביר להם על המעלה של הציון של רבנו, ומי זה רבנו. ואחרי 10 שעות, 12 שעות של חקירה, הם שלחו אותו, הם אמרו לו, תחזור לארץ, רק אל תבוא לפה עוד פעם. הם לא יכולו לסבול, זה היה ריבוי אור. תשבו. אם אנחנו היינו יושבים 12 שעות עם הרב, אנחנו גם כן היינו, אחר כך בורחים לקצה השני של העולם ברוב אור. אז כל שכן שחוקרים של הקגב. אז הבחינה של יוסף זה לדבר, אפילו עם החוקרים של הקגב, אפילו עם פרו, דיבורים של אמונה. הוא כל כך רואה את הקדוש ברוך הוא עין בעין, עד שהוא, אין לו שום מסע. פרו זה גם כן לא מסע. אז אחרי שפרו רואה את זה, זה הזוהר הקדוש אומר. שהזוהר אומר גם שבכלל השיחה של יוסף ושל פרו, צריך לדעת, זה שורש הקדושה, נפגש עם שורש הקליפה, אז זה לא כפשוטו. יש, אין נעמי שגם כפשוטו הוא דיבר על החלומות ופתר לו את החלומות. אבל הזוהר הקדוש בכלל כותב שהיה פה ויכוח שלם איך היכלות התאומה עומדים ביחס להיכלות הקדושה. פרו ויוסף בוודאי אוחז בעולמות רוחניים עליונים. החידוש שגם פרו אוחז בעולמות. היה להם ויכוח, היה להם במחלוקת, איפה מעמד היכלות הטומאה בעולם הבריאה. פרו חשב שהיכלות הטומאה יותר גבוהים, ויוסף הוכיח לו שהם קצת יותר למטה. זה היה ויכוח. אז שפרו ראה כזאת קדושה וכזה דעת, אז הוא התבטל ליוסף. והוא הבין שהוא צריך להתבטל ליוסף. הוא ראה שאין תקווה למצרים אם הוא לא מתבטל ליוסף. אז כתוב, אבל הוא רוצה להתבטל, הוא לא רוצה להתבטל ליוסף. אז זה דבר נורא, אז יוסף פותר לו את החלומות, אז הוא פותר לו את החלומות, ומיד גם הוא אומר לו מה לעשות. הוא אומר לו, תמנה, ואתה ירא פרעה, איש נבון וחכם, וישיתהו אל ארץ מצרים. תמנה מישהו שינהיג לך את כל השנים האלה. אז מיד, שפרעה שומע כאלה דיבורים, אז מיד הוא אומר, מי אומר לו? הוא מיד אומר, ויאמר פרעה אל עבדיו, הנמצא כזה איש אשר רוח אלוקים בו? אז שימו לב, הוא מתבטל ליוסף. אז כשיש כזאת אמונה, גם פרעה מתבטל. ויאמר פרעה אל יוסף, אחרי הודיע אלוקים אותך את כל זאת, אין נבון וחכם כמוך. אתה תהיה על ביתי. עכשיו אני ממנה אותך, האדם הזה שיהיה אחראי לכל, אתה ממונה על הכל. אחר כך כתוב, פעם נוספת, ויאמר פרעה אל יוסף, ראה, נתתי אותך על כל ארץ מצרים. אבל לפני זה הוא אומר, אתה תהיה על ביתי, ועל פיך אישה כל עמי. ואחרי שהוא גמר את כל זה, ומינה אותו כבר להיות מלך,
פעם נוספת הוא אומר לו, ואומר פרעה ליוסף, זה פעם שנייה, ראה נתתי אותך על כל ארץ מצרים. מה בשמה הוא אומר? עכשיו אמרת לו, מינית אותו להיות מלך, אתה עכשיו נתת לו את כל התפקידים, את כל הסמכויות, בסדר, כולם הבינו, העבדים, כל השרים של פרעה הסכימו עם זה, ראו את החוכמה של יוסף, הכל מובן. זהו, הם התבטלו ליוסף, הכל מובן. מה? עוד פעם הוא אומר לו, אחרי שהוא כבר מינה אותו, וכולם הסכימו לזה, והוא אמר לו, הכל יהיה תחת הנהגתך, ויאמר פרעה ליוסף, ראה נתתי אותך על כל ארץ מצרים. ויש פה שתי שאלות. א', בשביל מה עוד פעם הוא אומר לו את זה? זה דבר אחד. דבר נוסף, מה אומר לו ראה נתתי אותך? מה הוא צריך לראות יוסף? אמרו לך, אמרו ליוסף, שהוא עכשיו ממונה על כל ארץ מצרים. בשביל מה פרעה אומר לו, ראה נתתי אותך על כל ארץ מצרים? אבל פה יש יסוד מאוד מאוד גדול. זה צריך לדעת שיש פה, שזה דבר מאוד עמוק, מה שמסתתר במילים האלה, ראה נתתי אותך על כל ארץ מצרים. פרעה מצד התומה, ופרעה רואה, אני חייב להתבטל ליוסף. אני רוצה לשלוט על יוסף. הקליפה רוצה לשלוט על הקדושה. על כל נשמה יהודית הקליפה רוצה לשלוט על הקדושה. אבל ברגע שהוא רואה את כל החוכמה הזאת, הוא אומר, הנה, איש אשר רוח אלוקים, הוא אומר, אני רואה, יש בך רוח אלוקים, אני חייב להתבטל אליך. איך אני אכניע אותך תחתיי? איך הקליפה, היא תמיד רוצה לשלוט על הקדושה. על כל, איך הקליפה, איך התומה עכשיו יכולה לשלוט על יוסף? ראה, נתתי אותך על כל ארץ מצרים. מה זה ראה, נתתי אותך? תתבונן בזה איזה מעלה גדולה יש לך. תשים לב, אתה עכשיו המלך של הכל. אם יוסף היה מתבונן בזה, היה מתבונן, עכשיו, שמינותי, תראה מה זה. לפני שעתיים הייתי עבד, ותראה איזה מסירות נפש עשיתי 12 שנה בבית האסורים, לא נשברתי, עשיתי עבודה של אמונה. עכשיו אני רואה איך שהקדוש ברוך הוא מעריך אותי. ברגע אחד מינה אותי להיות ארץ מצרים, יוסף היה לוקח לעצמו קצת כבוד, לא הרבה. אחרי הכל יוסף זה יוסף הצדיק, הוא לא היה מתגאה, הוא לא היה נופל פה לגאווה. רק היה לוקח מהראייה הזאת, ראה נתתי אותך לארץ מצרים, היה לוקח קצת הנאה לעצמו. כתוב בספרים הקדושים דבר נורא. אם יוסף היה נהנה מזה, פרעה היה שולט עליו. כל מה שכוחות הקליפה יכולים לשלוט על הקדושה, זה שהאדם מתחיל להנות מכל מה שהוא זכה להשיג. אדם זוכה להיות תלמיד חכם, צדיק, מזכה הרבים, גומל חסדים, בעל תפילה, עושה פדיונות. ברגע שאדם לוקח לעצמו, מתחיל ליהנות מזה שהוא הגיע למדרגה הזאת, אז מיד פרעה שולט עלינו. וזה ראה נתתי אותך לארצם. אז השבוע פגשתי מישהו, איזה יהודי. יהודי שהוא מסתובב, יש על הדעת איפה הוא מסתובב, באיזה עולמות, באיזה בחינות, חידוש גדול מאוד מה שעובר עליו. אבל כל פעם שאני פוגש אותו, הוא אומר לי כאלה חידושים, שזה נראה לי שזה ירד משורש של כל העולמות, מהתיקסתי מה זה ירד. אז השבוע אמר לי חידוש. אמרתי לו, אני רוצה להגיד את זה בשמך. אז זה לא רוצה שאני אגיד את השם, אז אני אגיד רק את החידוש. אז אמר לי חידוש, אומר לי ככה, אומר, הרי יש יצרה של התאווה הידועה. וכל אחד, הוא אמר, כל אחד יש לו מלחמה. אז האדם פתאום בא לו מחשבה של היצרה של התאווה הידועה. אז מה עושים? מי שיש לו קצת יראת שמיים, אז הוא מתחיל להילחם, הוא אומר, לא רוצה את זה, מסלק את זה ממנו, משתדל. הוא יודע שאני, הנה, זה זירת מלחמה שלי, אני פה צריך להילחם. מתחיל להילחם עם התאווה. הוא אומר, זה אנחנו מבינים. הוא אומר, השבוע בהתבודדות, ככה הוא מספר לי, בשבוע בהתבודדות יראו לי עוד דבר. הוא אומר, לפעמים אני הולך ומחזק אנשים. אני אומר להם דברי תורה, והוא מקורב לרבנו, אז, והוא בפרט שהוא מסתובב בכל מיני מקומות וברחובות כאלה, שאני לא יודע אם יש עוד בן אדם שמסתובב כאלה מקומות. אז הוא אומר, וכל מקום שהוא הולך הוא מחזק, הוא ברוך השם, ובאמת הוא יודע לחזק, ויש לו את ההתעוררות של הלב, והוא מחזק אחרים. הוא אומר, אחרי שאני מחזק, אני הולך הביתה. בדרך הביתה, הוא אומר, פתאום אני חושב איך חיזקתי אותם, ומה הם חושבים עליי עכשיו, ומה הם מחזיקים ממני. אז הוא אומר, השבוע בהתבודדות העירו לי, שכמו שאדם צריך להילחם עם המחשבות של התאווה, ככה גם אדם צריך להילחם עם המחשבות של שאנשים עכשיו מעריכים אותו ואוהבים אותו ומרגישים אותו גדול. הוא אומר, זה אותו דבר. אז אותה בחינה. אמרתי לו, זה, עכשיו אמרת את ההשגה של יוסף הצדיק. זה מה שכתוב פה, זה הקליפה, זה בדיוק הבחינה הזאת. אחרי שאדם מצליח לעשות משהו טוב, פרעה בא ואומר לו, ראה שהצלחת לעשות משהו טוב. ראה, נתתי אותך להיות על כל ארץ מצרים, אין כמוך. בכל אזור חולון והסביבה, אין אחד כמוך. אז הצמיד צריך להיזהר מזה.
תמיד צריך, זה בוודאי שזה עבודה פנימית, זה לא ביום אחד מבררים את זה, שלא ניפול בדעתנו, צריך עוד הרבה לברר את המידה הזאת ואת הנקודה הזאת, זה לא ביום אחד מבררים את זה. לתקן את התאווה הידועה זה שנה אחת, לתקן את זה צריך 12, זה תמיד פי 12 מתיקון הברית. אז צריך לדעת בוודאי שאדם עובר הרבה בזה, זה לא ברגע אחד מתקנים את זה, את הדבר הזה. אבל צריך לדעת, יש יצרה שנקרא ראה נתתיך על כל ארץ מצרים. כל פעם שאדם מתחיל להרגיש גאווה וגדלות וכן הלאה, שידע עכשיו פרעה בא ואמר לו עצות. זה נקרא העצה של פרעה, ראה נתתי אותך על כל ארץ מצרים. אבל יוסף, זה ה-12 שנה של יוסף בבית האסורים, ביטל את זה לגמרי. אומר פרעה, מה אתה עכשיו בא, רוצה שאני אכנס לגאווה? מספיק עברתי כבר שנים מבית האסורים, אין לי חשק לחזור עכשיו לבית האסורים, לא עוד איזה 12 שנה לברר את הברורים של הגאווה. אז זה נקרא שהאדם זוכה למדרגת העין. מה זה, למה זה מדרגת העין? עין באלף, שעין באלף זה אין עוד מלבדו. אז יוסף זכה למדרגה הזאת. אז מה הייתה המדרגה של יוסף? אז זה דבר, ראינו כמה פרטים בזה. כתוב בספרים הקדושים, דבר נורא מאוד. יוסף, מעכשיו, הוא היה בן 30. ויוסף נפטר בגיל 110. 80 שנה. במשך 80 שנה, יוסף מלך על כל מצרים. מה זה מלך? הוא שר הפנים, שר הכלכלה, שר החינוך, שר החוץ, שר הביטחון. הכל זה תחת יוסף. 80 שנה יוסף לא מפסיק לעסוק בעצם בהנהגת מצרים. הכל זה ממנו, וזה מובא הרבה בספרים, במדרשים, בזוהר, הרבה, 80 שנה. לא רק זה, כל ה-80 שנה, איזה בגדים יוסף לבש? הוא מלך של מצרים, אז איזה בגדים הוא חייב ללבוש? הוא חייב ללבוש בגדים של מצרים, אדרבה, כתוב פה אפילו, שכתוב פה, שפרעה ילבש אותו בגדי שש, זה בגדים חשובים במצרים. אז הוא הולך 80 שנה, יוסף, עם בגדים של מצרי. כל היום הוא עוסק, ועכשיו פה הוא עושה להם הגירה, מעביר אותם מהערים להערים וכן הלאה. כל הזמן הוא מתעסק בזה, 80 שנה. כתוב בספרים הקדושים שכל ה-80 שנה ליוסף לא היה עסך הדעת, בבחינה של שיביתי השם לנגדי תמיד, אפילו לא כחוט השערה. 80 שנה אין לו עסך הדעת משם השם, אפילו לא לחלקיק השנייה. ולא רק זה, לא רק זה, כתוב, הרבי נוערי מובא בספר מדרש תלפיות, שהנשמה של יוסף לא מפסיקה לנבוע סודות התורה. הוא ברגע אחד, עכשיו יש לו ישיבה עם השרים של מצרים, וזה אומר, תעשה ככה, תעשה ככה, תעשה ככה. הכל זה כלכלה, ביטחון וכן הלאה, והנשמה שלו לא מפסיקה לנבוע סודות התורה. אז הוא נמצא בעולם הזה והוא נמצא בעולם הבא. זה נקרא צדיק יסוד עולם. שבד בבד שהוא נמצא בעולם הזה, הוא גם רואה את כל העולמות הרוחניים. וזה חידוש שאי אפשר להבין. הגמרא במסכת סנהדרין, בדף קב', היא מספרת את כל הסיפור של ירובעם בן נבט. ירובעם בן נבט הוא היה המלך הראשון של ישראל. של ישראל הכוונה של 10 שבטים. בתקופת ירובעם בן נבט נחלקה המלכות. אז בתקופתו היה המלך של יהודה רחבעם, הבן של שלמה המלך. הוא שלט על שני שבטים. וירובעם בן נבט עצמו קיבל מלכות על 10 שבטים, ירובעם בן נבט. אז כתוב שהקדוש ברוך הוא המליך את ירובעם בן נבט. היה תיקון גדול מאוד. ירובעם בן נבט היה, דרך אגב, המליכו אותו, את ירובעם בן נבט המליכו אותו להיות מלך בשכם. והוא היה משבט אפרים. הוא היה צאצא של יוסף, ירובעם בן נבט. כתוב, רבי נוערי אומר שירובעם בן נבט, שעובד מנבט, התחילה להיות בו נשמת משיח בן יוסף. אז הגמרא בסנהדרין מספרת, שכשהוא הלך, הוא עזב את ירושלים והלך לשכם, פגש אותו אחיה השילוני, היה נביא באותה תקופה, פגש אותו בדרך, וחידשו, ככה הגמרא אומרת, שירובעם בן נבט חידש דברי תורה שלא שמעתם אוזן. כאלה חידושי תורה היה לירובעם בן נבט, לא שמעתם אוזן. אחר כך בחידושי תורה האלה, הוא החטיא את כל עם ישראל. 10 שבטים, הוא גרם להם לעבוד עבודה זרה, שזה היה אבון מאוד חמור. את התיקון הזה צריך עד ביד משיח צדקנו, צריך לתקן את האבון של ירובעם בן נבט. אז הגמרא אומרת, אבל לפני שהוא נפל לקלקול הזה, לכן 10 שבטים הלכו אחריו. ראו כאלה, כזה תורה יש לו. כאלה חידושים, לא שמעתם אוזן, אחיה השילוני,
התפעל מהחידושי תורה של ירובעם בן נבט. אז זה ירובעם בן נבט. כתוב בספר מדרש תלפיות, מאיפה ירובעם בן נבט חידש כאלה חידושי תורה? מאיפה היה לו כאלה חידושי תורה שהגמרא אומרת לא שמעת מאוזן? באיזה תקופה? בתקופת שלמה המלך. והבן שלו רחבעם, בתקופה הזאת שהיו נביאים, אז הוא חידש חידושי תורה שלא שמעת מאוזן. אומר, כתוב במדרש תלפיות, דבר נורא. אומר, מכיוון שהייתה מעוברת בו נשמת יוסף הצדיק, ויוסף הצדיק היה, הוא מעיין נובע של כל החידושי תורה. כל פנימיות התורה זה מהנשמה של יוסף הצדיק. אז בגלל שיוסף הצדיק היה מעובר בירובעם בן נבט, מהנשמה של יוסף הוא קיבל את כל החידושי תורה האלה. ככה כתוב במדרש תלפיות. אז אומר המדרש תלפיות שכל החידושי תורה זה מהנשמה של יוסף הצדיק. וזה, איך הוא זכה לכל זה? זה העבודה של האמונה 12 שנה בבית האסורים. זה רואים, אדם נמצא בתוך קטנות, בתוך צמצום, וכל רגע הוא נופל לטבע, כן נופל לטבע, לא נופל לטבע. אז והמלחמה הזאת, אז זה העבודה של יוסף. מה האדם זוכה אחרי שהוא עובר את זה? זה הצריך, יש לכל אחד, קצם לחושך, כתוב. למה האדם זוכה? זוכה שלבחינה של יוסף הצדיק, הנשמה שלו מתחילה לגלות סודות התורה, לעצמו. הוא מתחיל לגלות כאלה חידושים, הוא מגיע לכזאת של מדרגה של דבקות. אבל כדי להגיע לזה, צריך לעבור את המהלך שנקרא 12 שנה בבית האסורים. אי אפשר להגיע למדרגה הזאת רק שאדם נלחם את מלחמת האמונה בתוך הסתרת פנים. תלחם את המלחמה של האמונה בתוך הסתרת פנים, הקדוש ברוך הוא יגלה לך כאלה סודות תורה שהכל נובע מיוסף הצדיק. אז זה אחד הסיבות שגם נוסעים הרבה ליוסף. מה שנוסעים ליוסף, וכל פעם שנוסעים ליוסף הצדיק, אז צריך להתפלל שם, לבקש מהשם, אפשר גם לבקש מיוסף, מהשם, לא משנה, לבקש שיתגלו לו כל המעיין של התורה. המעיין של התורה זה הנשמה של יוסף הצדיק, של פנימיות התורה, לבקש מהשם שיגלה לו דרך נשמת יוסף הצדיק את כל הפנימיות של התורה. זה פעם שמעתי מהרב שאמר שמה שנוסעים ליוסף זה לקבל את הלב, לקבל את כל התיקונים האלה. מה השעה? אין שעה. מה? אין שעה. תקלקל השעון? אז עכשיו, בעזרת השם, מחר מדליקים נר. נר חנוכה. ותמיד קוראים את פרשת מקץ, תמיד קוראים את זה בשבת חנוכה. כל הסיפור של יוסף הצדיק זה תמיד בחנוכה. צריך לדעת שיש קשר גדול מאוד בין העניין של יוסף הצדיק לבין העניין של חנוכה. אז הזכרנו כבר קצת בעבר שהנר של חנוכה זה חידוש גדול מאוד. זה למעשה משלים את כל הכתר, כל המדרגות של הבריאה, אז הנר של חנוכה משלים. הזכרנו את זה לפני שבועיים כמדומני, כי יש 613 מצוות מדאורייתא, מהתורה, ויש עוד 7 מצוות מדרבנן. 7 מצוות מדרבנן זה איזה חכמים שתקנו לנו, למעשה בעיקר נביאים. אז המצוות שתקנו לנו מדרבנן זה נטילת ידיים, עירובין, זה נקרא עירוב תחומים, ברכות, מקריאת מגילה, אז כמה אנחנו כבר ב4, הלל, להגיד הלל בחגים או בראש חודש, אז זה 5 מצוות, זה, כל זה מדי רבנן, אחר כך להדליק נר של שבת, זה גם כן, דברי חכמים, והמצווה האחרונה שתקנו לנו חכמים, זה נר חנוכה. אז יוצא שהמצווה של נר חנוכה, זה יוצא המצווה 620, כ-613 יש לנו מהתורה, ועוד 7 מדי רבנן, אז הם משלים, בסך הכל יש לנו 620 מצוות, שאנחנו אומרים מצווה מדי רבנן, פירוש הדבר שאנחנו יכולים לברך על זה, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו. יש תקנות, יש הנהגות, אבל לא מברכים. המצווה מדי רבנן מברכים עליה. אז המצווה האחרונה, המצווה ה-620, שתוקנה לעם ישראל, זה נר חנוכה. אז בנר חנוכה, גימטריה של 620 זה כתר, מתי נשלם הכתר העליון? שזה הרצון, הכתר העליון זה נקרא הרצון של הקדוש ברוך הוא בבריאת העולם, בנר חנוכה. נר חנוכה זה שלמות הרצון של הקדוש ברוך הוא בבריאה. וכל המצווה של נר חנוכה זה מתגלה. הרצון, השלמות הרצון. מה השלמות הרצון של הקדוש ברוך הוא? בלי נר חנוכה, הקדוש ברוך הוא אומר, הוא כבודי לאחר לא אתן. אני לא מוכן להעיר את השכינה שלי מתחת לעשרה טפחים.
השכינה, מעולם לא ירדה שכינה מתחת לעשרה טפחים. מה הכוונה שהקדוש ברוך הוא אומר, אני לא מוכן להעיר את השכינה שלי מתחת לעשרה טפחים? עשרה טפחים זה נקרא, זה משל, זה לשון של משל, זה רמז. שעשרה טפחים, מתחת לעשרה טפחים זה נקרא כל המקומות של הטומאה, כל המקומות של הקליפות. רבנו אומר, זה בתי עבודה זרה, זה כפירה, המקומות המתונפים זה המקומות של התאוות. רבנו אומר, אני לא מוכן, הקדוש ברוך הוא אומר, אני לא מוכן להעיר את השכינה שלי. בא בן אדם, עכשיו עושה כל מיני עבירות, וכל מיני קלקולים, עושה מסיבות, סמים וכן הלאה, אומר, לא רוצה להעיר שם את השכינה. לא מעוניין להעיר את השכינה שם. זה נקרא, הוא כבודי לאחר לא ייתן. אז באים הצדיקים, זה סוד קניית הבכורה של יעקב מעשיו, באים צדיקים יחידי הדורות, שלפני שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אז המלאכים אמרו לו, מה תברא בן אדם? הוא הולך, אתה יודע איזה צרות הוא הולך לעשות לך? הבן אדם הזה, אל תברא אותו. אז בא, כתוב במדרש, שבאו נשמות של צדיקים, נשמה אחת כללית, שזה כלליות נשמת המשיח, שכל פעם היא באה בכל מיני בחינות, והיא אמרה לקדוש ברוך הוא, תברא את האדם, אני ערבה לו. אני מקבלת על עצמי ערבות, תברא אותו. אבל אז באו המלאכים אמרו לו, אל תקשיב לנשמה הזאת. אתה יודע איזה קלקולים, הם הולכים להקים לך פה פאבים ומועדונים, ואתה יודע איזה מסיבות הולכות להיות, בפרט בדור האחרון. מה תברא את הבן אדם? המלאכים לא הסכימו. הנשמה הזאת אמרה, הקדוש ברוך הוא תברא אותו, אני ערבה לו. אז הקדוש ברוך הוא שמע לנשמה. אז הוא הקשיב לנשמה, פסק הלכה כמו הנשמה, וברא את האדם, כמו שאנחנו כבר יודעים איך נברא האדם, וכמה המלאכים צדקו. אז המלאכים צדקו, ובאמת עושים לו הרבה בעיות. מבריאת העולם אנחנו לא מפסיקים לעשות לו בעיות. אבל הסוד הוא שהצדיקים האלה, שהם ערבים לנשמות ישראל, שקיבלו על עצמם ערבות, שזה הכל נשמות שהם נקראים נשמות בחינת משיח, הם קיבלו על עצמם להמשיך את הבחינה, שהקדוש ברוך הוא אומר, אני לא מוכן להעיר בפאבים, לא מוכן להעיר בעשרה טפחים, כבודי לאחר לא אתן. במקומות האלה אני לא מוכן להעיר את השכינה שלי. על ידי המסירות נפש של הצדיקים, שהם מוסרים את נפשם בשביל נשמות ישראל, הקדוש ברוך הוא אומר, בשבילכם אני מוריד את גילוי, את הגילוי שלי, גילוי האלוקות, גם כן מתחת לעשרה טפחים. זה נקרא, וזה הרצון האמיתי של הקדוש ברוך הוא. זה נקרא הכתר השלם, שזוכים להאיר את הקדושה של הקדוש ברוך הוא, גם במקומות הכי מקולקלים. להביא ולעורר בתשובה את הנשמות הכי רחוקות, כי הצדיק יודע שהקדוש ברוך הוא רוצה ויקיים ולא ידח ממנו נידח, אז הצדיקים האלה מוסרים את הנפש בשביל נשמות ישראל, והמסירות נפש שלהם זה דבר נורא. אנחנו לא יכולים לתאר לעצמנו איזה איסורים ואיזה ניסיונות הם עוברים בשבילנו, והם מאירים את האור של השם מתחת לעשרה טפחים. וזה הסוד של נר חנוכה. לכן שמים נר חנוכה מתחת לעשרה טפחים, כי זה פעלו החשמונאים מכוח יעקב אבינו, מכוח יוסף הצדיק. אז הדרב נראה שכל הנר חנוכה זה העבודה של יעקב ושל יוסף ושל משה רבנו. אז החשמונאים מהם קיבלו כוח, מסרו את הנפש בשביל עם ישראל, ואז הם זכו להמשיך את המצווה 620, שזה המצווה של נר חנוכה, שמדליקים אותה, את הנר, שמים את החנוכיה מתחת לעשרה טפחים. למה שמים את זה מתחת לעשרה טפחים? כי כל העניין של נר חנוכה זה להאיר למקומות הכי רחוקים. מחר בערב, כשמדליקים נר חנוכה, אז צריך לכוון להאיר את הנשמות הכי רחוקות. עכשיו יש איזה אחד, הוא נמצא בקצה השני של כדור הארץ, אנחנו לא יודעים איפה הוא עושה, מה הוא עושה, איפה הוא נמצא וכן הלאה, אז בזכות נר חנוכה, בעצם הוא יקבל הרהורי תשובה. אז זה העניין להוריד את הנר חנוכה מתחת לעשרה טפחים. אז בחנוכה התגלה אור מאוד גדול של התורה. וכשהיה הניצחונות של החשמונאים, אז התרפתה התורה למעלה ולמטה בבחינה שלא הייתה מעולם כזה גילוי וריבוי של התורה. למה? כי עכשיו נשלם כל המצוות. עכשיו נשלמו כל ה-620 מצוות, הכתר העליון, אז זה גרם לגילוי תורה מאוד גדול. לכן, בסך הכל יש לנו בחנוכה שתי מצוות, הלל וחנוכה. לכאורה שתי מצוות, זה גם לא כל כך מצוות מסובכות, להגיד הלל, אנחנו יודעים, אומרים הלל בתפילה. להדליק נר חנוכה. ביום הראשון מדליקים אחד, ביום השני שתיים, בסדר, יש הלכות, יש זה. אז אין לך מצווה בתורה עם כל כך הרבה פלפולים, כל כך הרבה קושיות, כל כך הרבה זה, וכן הלאה, ותירוצים. למה? כי התורה התגלתה דווקא במצווה הזאת. לכן יש ריבוי של כל כך הרבה קושיות ושל פלפולים דווקא במצווה הזאת. אבל לא רק בזה אנחנו מגלים את זה.
מי ש... אנחנו לא מגבינים את זה, אנחנו לא יודעים איך לקרוא את זה. אבל אם יצא למישהו לראות במקרה את הספר של הרשש על הכוונות של חנוכה, אין מצווה עם כל כך הרבה כוונות. ספר שלם על להדליק נר. בסך הכל עכשיו באים להדליק נר. היום מישהו הראה לי את הספר הזה, אז אמרתי, אני לא מבין, באים להדליק נר שהשלבת היא חצי סנטימטר, אז הכוונות, רק הכוונות, הם צריכים להתחיל לכוון חצי שעה לפני בכלל הדלקת נרות, כי רק לכוון בברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם, זה חצי ספר, זה רק עכשיו על המילים שאני אמרתי. איך זה יכול להיות כל כך הרבה כוונות, כל כך הרבה תורה, שזה נקרא המצווה 620. עכשיו נשלם רצון של הקדוש ברוך הוא, אז יתגלה כזאת שהיא בחינה של תורה בעולם, שגם בפשט, גם ברמז, גם בדרש, גם בסוד, כל התורה עכשיו מהירה בעולם, ממחר בערב, זה ממש בצאת הכוכבים או בשקיעת החמה, זה שתי דעות, גם בהלכה וגם בסוד, יש שתי דעות מתי מדליקים. אבל יש עניין מאוד גדול להדליק, לפחות, להשתדל, 3-4 דקות לפחות לפני צאת הכוכבים. לא לאחר את זה. אם אפשר, להשתדל מאוד לא לאחר את זה. מדוע? למה לא לאחר את זה? כי ברגע שיש צאת הכוכבים, מחר זה יוצא 5. אולי ש... צאת הכוכבים? לא, אולי לפי 13.5 דקות. נכון, אני בסדר. אפשר פה זה. יש בזה דעות, כן. אז נניח שבדרך כלל לוקחים את ה... בדרך כלל נוהגים בחנוכה לקחת את השעה 5 כצאת הכוכבים. אז בשעה 5, מחר בשעה 5, השכינה יורדת לעולמות התחתונים לברר בירורים. להתחיל לעלות ניצוצות, להתחיל לעלות נשמות מהעולמות התחתונים. זה נקרא השווקים, זה יורדת לעולם הבריאה, לעולם העצייה, היצירה, העשייה, יורדת לקליפות כדי לעלות את הנשמות. אבל בעצם כל יום יורדת. זה הלילה. כל יום בצאת הכוכבים יורדת. אבל מחר בערב, כשאנחנו מדליקים נר חנוכה, מה אנחנו עושים? אנחנו נותנים לה תוספת של אור גדול מאוד. מחר היא לא יורדת כרגיל. יש לה ירידה כל יום, אבל מחר אנחנו נותנים לה, משפיעים עליה אור גדול, 8 ימים, יורדת עם הערה גדולה מאוד. עכשיו היא יורדת בדיוק בצאת הכוכבים. אז צריך לפני שהיא יורדת, כבר תן לה את האור, כחבל. אם תדליק אחר כך, היא למטה. אתה תמשיך לה את האור. אבל עד שתמשיך לה את האור, חבל. חבל להפסיד את הרגעים האלה, שהיא כבר ירדה לעשות בירורים, ולא המשכנו לה את האור. אז בדיוק בצאת הכוכבים היא יורדת למטה. אז צריך לתת לה, שפע, שתרד. תרב נראה, היא יורדת עם הנשמה של רבנו. כתוב בה הכוונות, היא יורדת עם הנשמה של רבנו. היא יורדת עם נחל נובע מקור חוכמה. להדליק נר חנוכה. זה ראשי תיבות נחל, ממשיכים לאור גדול מאוד שעכשיו יורדת למטה. אז זה הבחינה הזאת. אז זה העניין של נר חנוכה. אבל החידוש אמרנו שבנר חנוכה זה, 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 זה גילוי עצום מאוד של התורה. אז צריך לדעת שגם שלוקחים את הכלי, את הווזיך זה נקרא, מה שאנחנו שמים בתוכו את השמן, הכלי של השמן, ונותנים שמן, אחר כך שמים פתילה, ואחר כך מדליקים. אז רק לקחת את הכלי, לשים את השמן בתוכו, ולשים את הפתילה בתוכו, אז על זה יש גם כן כמה דפים של כוונות. רק על זה לוקח. ויש מישהו סיפר לי שהוא מכוון, הוא אמר לי, 20 דקות לוקח לי לכוון, רק לקחת את הכלי של השמן, לשים בתוכו את השמן ובתוכו את הפתילה. זה כמה דפים גם כן בכוונות. עוד לפני הדלקה. אנחנו על הדלקה עוד לא הגענו. זה לפני הדלקה. אז אנחנו לא מבינים בכוונות, אבל רק קצת נגיד כמה רמזים שיש, בנר עצמו. אז לוקחים כלי, קודם כל לוקחים כלי ושמים בתוכו שמן. הכלי זה ההתחזקות שלנו, זה המצוות, זה המעשים הטובים, זה עושה כלים. השמן זה הכל פירוש על פי האמת. השמן זה הערה, האור של חוכמה שעכשיו נמשך לתוך הכלים. אבל לכן שאנחנו לוקחים את הכלי של הנר של חנוכה ושמים שם השמן, אז עכשיו אנחנו מכוונים כנגד המצוות, המעשים טובים, ההתחזקות שלנו, שזה עשה כלים, ועכשיו נמשך חוכמה לתוך הכלים שלנו. אז האדם שהופך את השמן לתוך הכלי, שיכוון שעכשיו נמשך אליו חוכמה. אבל נמשך אלינו חוכמה. אבל החוכמה הזאת צריך להעלות אותה. החוכמה, אם אנחנו נשארים רק עם החוכמה, אז יכול להיות חלילה ללכת למקום לא טוב. אז צריך לשים פתילה בתוך החוכמה. מה זה פתילה בתוך החוכמה? בתוך השמן, הפתילה בתוך השמן. פתילה זה אותיות תפילה. עכשיו צריך את ההתחזקות של התפילה. מה התפילה עושה? התפילה מעלה את כל החוכמה לדבקות באינסוף. זה סוד התפילה בתוך השמן, שזה הפתילה שהיא תפילה בעצם, בתוך השמן.
אבל פה אנחנו רואים, אם אנחנו שמים את הפתילה בתוך השמן, ומשאירים את זה כפי שזה, זה לא יבער. זה יישאר פתילה עם שמן ועם כלי. מה צריך לעשות? כי באמת שכל הכוח של השמן, שזה נקרא להעלות את כל החוכמה לביטול, לאין סוף, מה צריך לעשות את זה? מה צריך לעשות? אנחנו יודעים, אם נשאיר את זה, מחר נבוא בחמש, נכוון את כל הכוונות של כלים, שמן, פתילה, אבל אם לא נדליק, אין מצווה, אין כלום, לא פעלנו שום דבר. חייבים להדליק את זה. מה זה ההדלקה? ההדלקה זה הפסוק בספר עובדיה, והיה בית יעקב אש ובית יוסף להבה. אז זה הלהבה, להדליק את התפילה, כלומר שהלב באמת יתעורר בדבקות, זה והיה בית יוסף להבה. זה הכוונה שההתחברות וההתקשרות עם הצדיק, היא מהירה בעצם את כל הכוח של המצוות ואחר כך של התורה והחוכמה שאנחנו זוכים להמשיך והתפילה, כדי להעלות את הכל לאין סוף, אי אפשר בלי הצדיק. הצדיק מוריד אלינו את היד עם האש שלו, זה נקרא שנשמת הצדיק היא שלהבת, היא להבה, היא מהירה לנו את כל העבודה. בלי ההדלקה, אז אנחנו בעצם לא פעלנו שום דבר. זה הכל היו הכנות. אבל עצם העלייה של הכל זה על ידי ההדלקה, וההדלקה זה ההתקשרות שלנו עם נשמת הצדיק. ואתה רוצה לדעת שיש בזה סוד מאוד גדול, זה הרבה פעמים אנחנו מבררים את זה, אבל ההתקשרות עם הצדיקים האמיתיים, בפרט עם רבנו, הצעיר לדעת שזה כל התיקון של העולם עומד על הנקודה הזאת. שאדם יכול לעסוק, עושה דברים טובים, הוא מכין הרבה נרות, אבל הוא עוד לא מדליק אותם. מתי הוא ידליק אותם? רק כשהוא יתקשר עם הצדיק. להדליק, זה הכוונה, זה לעורר את הלב. אנחנו מקשרים את עצמנו עם רבנו, עם הצדיקים האמיתיים, עם יוסף הצדיק. אנחנו באמת לא רואים, אנחנו לא יודעים מה אנחנו עושים, אנחנו לא יודעים מה אנחנו פועלים. זה נקרא אלמא דאידקסיא. זה כל כך גבוה, אז העיניים שלנו לא רואות. אבל צריך לדעת שאדם נוסע לקברות צדיקים, אדם מקשר את עצמו עם הצדיקים, אדם לומד את התורה, מאמין, שיחות חברים. אז זה כפשוטו. זה לא עכשיו איזושהי תורה, קבלה, משהו מופשט. אלא כפשוטו, אדם אומר, הרי אני מקשר את עצמי, הנשמה של הצדיק באה אליו. אדם פתאום מתגעגע, פתאום הוא חושב על רבנו, פתאום הוא חושב על יוסף הצדיק, אז הרבנו אומר, באותו רגע הנשמה ממש באה, כפשוטו. זה רבנו הארי הקדוש כותב את זה, הבן איש חי כותב את זה, כל הצדיקים כותבים את זה. שהגעגועים לצדיקים, הלימוד של התורה שלהם, קיום העצות, ההתקשרות איתם, נשמת הצדיק כפשוטו נמשכת אלינו, יורדת אלינו, ואי אפשר לעבור בצורה נכונה ושלמה את הדור שלנו בלי הצדיקים. אין מציאות כזאת. אנחנו לא יודעים את זה, רק לעתיד לבוא אנחנו נראה. זה רבי נתן אמר, גדולתנו ותפארתנו יגלה משיח צדקנו. יש דמיון כזה שאדם נדמה לו שכולם הולכים בדרך טובה, כולם יגיעו לאמת. אבל בינתיים, כדי לברר יותר ויותר את הנקודה הפנימית, צריך לדעת שבלי הצדיק אדם יכול להגיע להיות תלמיד חכם, אבל יכול להגיע לטעויות נוראיות. בכלל לא, הנשמה שלו לא מוארת, בכלל לא, אין לו את הלהבה שמדליקה אותו, וכל מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, המצווה בלי להדליק את בלי להדליק את הפתילה, אז לא קיימנו מצוות נר חנוכה, לא הערנו בכלל את הנשמה. כדי להדליק, זה ההתקשרות עם הצדיק. וזה תיקון עצום ונורא. כל פעם שאדם אומר, אני מקשר את עצמי, אדם לומד, אדם מדבר מהעניין של הצדיק, אז צריך לדעת שזה תיקון עצום ונורא שאין כמו. אין כזה תיקון, מבריאת העולם לא היה כזה תיקון. אז הרבי אברהם אומר, שמי חטא אדם הראשון מחכים, שנשמת רבנו תבוא לעולם שנתקשר איתה. כל הדורות חיכו לדבר הזה. וזה הופך אותנו, אדם לומד, פה אדם עושה התבודדות, פה אדם לומד איזה תורה בליקוטי מוהר"ן, בליקוטי הלכות, עושה שיחת חברים. אז אנחנו לא יודעים את זה, אנחנו לא רואים כי מסתירים את זה מהעיניים שלנו. אבל הצדיק, הנשמה של הצדיק הופכת אותנו לגמרי. זה מאדם יכול מהמקום הכי נמוך פתאום להיות הכי גבוה. ברגע. זה בכלל אין פה, ברגע שאדם מתקשר אל הצדיק, פעם שמעתי מהרב שהוא אמר, שברגע שאדם מתקשר אל הצדיק, כל הזדונות שלו מתהפכים להיות זכויות. עכשיו אתה צריך עוד כמה שנים לחיות רק שיגלו לך את זה, אתה תראה את זה לבד. זה הכל מתהפך, אנחנו בכלל לא שמים לב. אדם ש50 שנה חי עם התאוות הכי גדולות, פתאום, אז זה הנקודה, זה נקרא, השלבת, זה יוסף הצדיק, וזה רבנו, זה הכל השתלשלות אחת, זה יוסף, זה דוד המלך, שעל ידי הלימוד של התורה, על ידי ההתחברות, צריך לדעת, אדם שלא יפחד משום דבר, ששום דבר בעולם לא יפחד. רבנו כזה כוח גדול, שברגע שאנחנו מקושרים איתו, מה שלא יעבור עלינו יתהפך לטובה. זה אני אספר רק לסיום, אספר סיפור. בא אליי מישהו, שברוך השם,
זכה, היה אחד מהמשתמשים הגדולים בסמים בארץ ישראל, הוא סיפר לי, וגם האחרים אמרו לי שברוך השם הוא כבר 10 שנים לא משתמש בסמים, אז אבל זה היה במקומות מאוד מאוד חריפים. יום אחד הוא בא וסיפר לי, השבוע הוא סיפר לי, שלפני 20 שנה, הוא בא, הוא התחיל לחזור בתשובה, אז הוא בא לרב שמואל שפירא. רב שמואל שפירא, שהיה אחד מזקני ברסלב, צדיק עצום ונורא, היה כמו מלאך, היה רב שמואל שפירא. אז הוא בא אליו, אמר לו, כבוד הרב, מה אני עושה, איך אני יוצא מזה? לא יכול לצאת, אמר לו, אני לא יכול לצאת מהסמים, לא יכול להשתחרר מזה. אז היה ליד רב שמואל שפירא, היה הבן שלו. אז הוא אמר לו, הבן של רב שמואל, אז רב שמואל שפירא אמר לבן שלו, תגיד לו, שאם הוא היה יודע מה הכוח של רבנו, הוא היה יוצא מהסמים. אז הוא אמר, לקח לי 10 שנים להבין מה הוא דיבר איתי. הוא אומר, כל יום הייתי חושב מה הוא אמר לי. מה זה, אם הייתי יודע מה זה הכוח של רבנו. הוא אומר, 10 שנים ביררתי את הדיבור הזה של רב שמואל שפירא. הוא אומר, שום דבר, לא גמילה, לא שום דבר לא עזר לי בעולם, רק הדיבור הזה. עד שהבנתי והפנמתי בתוכי את הכוח של רבנו, אז וברוך השם, 10 שנים כבר, הוא לא נוגע בזה, לא מתקרב בזה, וכן הלאה. אז זה, הכוח של הצדיק, זה להוציא, הוא יכול להוציא אותנו מהמקומות הכי נמוכים. אנחנו רק צריך להאמין, אנחנו צריכים להאמין בזה. להאמין שרבנו נמצא איתנו, ואחר בערב, שמדליקים, שאומרים להדליק נר חנוכה, לכוון בשם קדוש נחל, זה הנחל נובע מכוח חוכמה. זה תוספת של הערה וקדושה בנשמות, ככה זה מובא, זה הכוונה האמיתית. תוספת הערה וקדושה בנשמות. הכוונה הזאת, אז לכוון שאנחנו מקשרים את עצמנו עם רבנו, ובזה אנחנו מוצאים את עצמנו ואת כל נשמות ישראל מהגלות. כי עכשיו כל העניין של הגאולה, עכשיו זה הכל הכנות לגאולה, הכל תלוי בהתקשרות שלנו עם הצדיק.